אם שיחקתם כבר קצת טקסס הולדם, אתם יודעים שמכיוון שיש 4 סיבובי הימורים וסכום ההימור אינו מוגבל, רוב גדול מהידיים בכלל לא מגיע לשואודאון. המצב שבו כל מי שנשאר במשחק חייב להראות את היד שלו. מה שאומר שברוב המקרים הקלפים בכלל לא נחשפים, ויכול להיות שאותו שחקן שממשיך לנצח פשוט עובד עליכם פעם אחר פעם. איזה בלוף! אחרי שהוא ביסס לעצמו מוניטין, כבר התחלתם לפחד ממנו, ואז הבילוף נהיה לו הרבה יותר קל. זה בדיוק המצב שאתם רוצים להגיע אליו. מצד שני, יש שחקנים שמשחקים בשביל הבלוף, או יותר נכון, חיים בשבילו. אבל אם אתם רוצים להרוויח כסף, הטקטיקה הזאת מאוד לא מומלצת, כי לבלף זה לא פשוט בכלל. העצה שלי, תשמעו את הבלופים לרגעים קשים באמת, כי יש הרבה גורמים שצריך להתחשב בהם כשהם מבלפים. על מה צריך לחשוב לפני שמחליטים לבלף? קודם כל, לספור עד 3. כמה שחקנים יש בקופה? אם יש יותר מ3, כולל אותך, עדיף שלא תנסו לבלף בכלל. כי הסטטיסטיקה אומרת שכנראה יש שחקן עם קלפים חזקים בקופה, והוא לא יאפשר לך לזכות בה בכזאת קלות. הדבר השני שצריך לחשוב הוא מה המיקום שלכם. תנסו לבלף כשיש לכם מיקום טוב יותר משאר השחקנים במשחק. 2. מיקום טוב אומר שיש לכם יותר מידע על האחרים, מה שאומר שתוכלו לדעת מתי להימנע מהבלוף ובעצם לחסוך מעצמכם פדיחות. אוקיי. מי נגד מי? יש בלופים שלא מסתיימים בסיבוב הימורים אחד ובונים עליהם אסטרטגיה שלמה. האם כדאי להמשיך בבלוף גם כאשר שחקן אחר השווה אתכם כבר בשני סיבובים? תשאלו את עצמכם האם הוא יישבר תחת לחץ או שהוא פייטר רציני. עוד דבר שחשוב לזכור, קופות גדולות הן אטרקטיביות יותר ולכן קשה יותר לקחת אותן בבלופים. לכו על הקופות הבינוניות, הן יותר שוות את הסיכון. חשוב מאוד להימנע מלבלף שחקנים עם ערימות ז'יטונים גדולות משלכם. כרגיל היה לי קנטה. קנטה לא הגיע לי. כי מי שיש לו ערימת ז'יטונים גדולה משלכם, לא יפחד להשוות אתכם. מה קורה בקהילה? מה יצא בטרן או מה יצא בריבר? קלפים מאיימים למשל, קלפים שמשלימים צבע או סטרייט יכולים להיות קלפי הפחדה שיעזרו לכם לבנות בלוף רציני שאפילו יצליח. עוד משהו שיש לחשוב עליו לפני שמחליטים לבלף. אם יצרתם רושם של שחקנים שמרנים, רייז שלכם ירמוז לכולם שלא כדאי להתעסק עם הידיים שלכם. אם הוא נכנס אני בחוץ. הרעיון הוא שברגע שתרצו לבלף, התדמית הזאת עדיין תדבק בכם ותוכלו לזכות בקופות גדולות יחסית. והכי חשוב, אל תנסו לבלף שחקנים לא מנוסים. לא רק שהם לא יודעים מה אתם מחזיקים ביד, הם גם לא יודעים להעריך מה הם מחזיקים ביד. רק לי את הבלוף. שחקנים כאלה ישבו הרבה רייזים ויגנבו לכם את הקופה מתחת לבלוף. מה שאתם מחפשים זה שחקן שמרן ויציב, אחד כזה שלא יפחד לוותר גם על ידיים טובות אם הוא מאמין שהוא מפסיד. תבלבלו את האויב. אם תבלפו יותר מדי או מעט מדי, סופכם להיכשל. אם יתפסו אתכם ביותר מדי בלופים, בסוף לא יכבדו את הרייזים שלכם. מצד שני, אם תחששו להסתכן ותבלפו רק מדי פעם, מי שמכיר אתכם בוודאי ידע כבר איזה ידיים יש לכם. בקיצור, תהיו מגוונים ואל תפחדו להשתמש בבלוף כאסטרטגיה ולא כאימור. בשורה התחתונה, עם בלוף טוב אתם יכולים לזכות בידיים שבכלל לא היו אמורות להיות שלכם. וזה אומר ששברתם את הסטטיסטיקה. הרי לכל השחקנים יהיה בטווח הארוך אותו סכום של ידיים מנצחות, אבל שחקנים טובים ייקחו יותר קופות בגלל בלופים שנעשו כמו שצריך. אם אתם בכל זאת מרגישים זיעה קרה בכל הגוף, לפני שאתם הולכים לשים את כל הכסף שלכם על יד שאין בה כלום, מה שנקרא פיור בלף. אז תתחילו עם סמי בלף. העלה עם יד חלשה אמנם, אבל כזאת שיכולה להשתפר עם קלפי הקהילה שעוד לא הגיעו. גם אם לא הצלחתם להפחיד את כולם עם הבלוף המאפן שלכם, יש סיכוי שתיקחו כמה קופות נחמדות.